שלום, שמי אברח מלביץ' ואני מאמין גדול במחשוב ענן. חשוב לי לומר בצורה ברורה ביותר, מחשוב ענן זה לא סתם סיסמה. מחשוב ענן זה דרך להגדיל באופן משמעותי, ואני מדגיש, באופן משמעותי, את העלות מול תועלת שאתם, בעלי עסקים, מקבלים ממערכת המידע שלכם. כלומר, מחשוב ענן מאפשר לכם לשלם נכון יותר, חכם יותר, יעיל יותר, על מערכת המידע שאצלכם בעסק, ולקבל תפוקה זהה ואף תפוקה גבוהה יותר ממה שאתם מקבלים היום. בסדרת הוידאוים שאציג מדי שבוע לערך, אדבר על נושאים שונים שקשורים למחשוב ענן. אם אתם רוצים ללמוד עליי ועל הרקע שלי, אתם מוזמנים לבצע פאוז לוידאו וללחוץ על הלינק הראשון שנמצא מתחת לוידאו הזה. הלינק נקרא אבי רחמילביץ'. אז לחצו פאוז עכשיו ולחצו על הלינק אבי רחמילביץ'. אוקיי, אז עכשיו אתם יודעים מי אני, ואני מניח שגם קראתם מעט על אמיולי. משפט נוסף על אמיולי. אנחנו נותנים ייעוץ שקשור למחשוב ענן ומנהלים פרויקטים בתחום זה. המשימה שלנו היא שבאמצעות מחשוב ענן, בעלי עסקים יגיעו לשיפור משמעותי בעלות מול תועלת שהם מקבלים ממערכת המידע שעובדת אצלם בעסק היום. אם אתם רוצים ללמוד על השירותים שאמיולי נותנת, אתם מוזמנים לבצע פאוז לוידאו ולחוץ על הלינק השני שנמצא מתחת לוידאו הזה שנקרא רשימת השירותים המלאה שאמיולי נותנת. אז בצעו פאוז עכשיו. בוידאו הזה הצגתי את עצמי ואת אמיולי. בוידאו הבא אדבר על מהו מחשוב ענן בהגדרה כללית. לסיום אני רוצה להדגיש שוב, מחשוב ענן זה דרך אמיתית ומוכחת לשלם נכון יותר, חכם יותר, יעיל יותר על מערכת המידע שעובדת אצלכם בעסק ולקבל תפוקה זהה ואף תפוקה גבוהה יותר ממה שאתם מקבלים היום.